האמת, תפסת רמפי מה הוא שם, ועכשיו זו רק שגרת ימים, במגע דיגיטלי בלילה, תחכה לתור שלך אם בכלל, אצלה על המסך 20 כאלה, תהיה הכי רשע, תראה פתאום איך היא נדלקת. מה נשתנה מימים לימים, האם זו מודעות או תעתועה, ואיך זה איתה ופתאום בודדים, וכמה נמוך אפשר לשכוח. משהו משתנה, ואי אפשר לעצור את זה, וזה קורה ואי אפשר לעצור את זה. Yeah.